תודה רבה. ערב טוב. שומעים בסדר? תענוג. אז מה שרציתי לגעת הערב זה... שלום עליך, אחי. זה... לנקות את הלב. להצליח לנקות את הלב. בדיוק כתבת לי את זה היום. שריך, אחי. לנקות את הלב. שזה עניין מאוד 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 נפלא. כי במקומות שאנחנו רואים שהלב נקי בהם, אז מתגלה המון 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 טוב לב. המון טוב מתגלה כשהלב נקי. וכשהלב לא נקי, אז מתגלה לפעמים הרבה דברים שהם לא טוב לב. אם נתפרע על עצמנו, ממש לא טוב לב. כן. גדול. כתוב על העבודה של המנורה שהייתה בבית המקדש, שהייתה פעולה שהייתה להטיב את המנורה. להטיב את המנורה זה היה בעצם לנקות אותה מהפסולת שלה שהיא דלקה. זה נקרא להטיב את המנורה. להפוך אותה לטובה זה לנקות אותה. פלא גדול. בהטיבו את הנירות. פלא גדול. זאת אומרת, משם לומדים שכשאני מצליח לנקות משהו, הפעולה הטבעית שקורית זה שהוא נהיה יותר טוב. כשהלב שלי נקי, אז הוא נהיה יותר טוב, לא רק כלפי האנשים שסביבי, אלא קודם כל הוא נהיה יותר טוב כלפי עצמי. שמרנו לך פה מקום. אז אני אשמור אותך. זה פלא גדול, כי זה באמת, באמת כשהלב שלי הוא לא נקי, אז במה, מה יש בתוכו? כשהלב שלי לא נקי, אז יש בתוכו רעלים. כן, ורעלים זה מין דבר כזה שהוא מצטבר תוך כדי שקיעת רעלים. שקיעת רעלים. זה דבר שהוא לאט לאט שוקע בתוכי. אני מקבל את הרעלים האלה במצטבר. כתוצאה של פיצי ילדות ומחווי ילדות שלאט לאט נאספים לי במהלך החיים עוד ועוד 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 פיצי ילדות, הן מגלגול זה והן מגלגולים אחרים. שלום עליכם. אני יכול למצוא את עצמי בכל מיני מצבים במהלך החיים פשוט פולט רעלים. אני לא מודע לזה שאני פולט רעלים. זה נראה לי מאוד מאוד הגיוני מה שאני עושה ברגעים האלה כשאני פולט רעלים. זה אף פעם לא נראה שאני פולט רעלים. זה תמיד נראה שאני רודף צדק, או שאני מנסה למצוא את האמת בתוך הדבר, או שאני נלחם על זכויותיי, או לפעמים נלחם על זכויות של איזה מישהו שאני בכלל לא מכיר אותו, איזה דולפין נחמד. אני בעצם מוצא את עצמי, אני מוצא את עצמי מקיז את הנשמה שלי על איזה משהו שהוא נורא, נורא, אבל נורא חשוב, הוא באמת נורא חשוב. ובגללו אני כבר כמה ימים לא ישן, ולא אוכל, ועצבני. אין לי אפילו מחשבה שאולי הבן אדם הזה, או... הסיבה הזאת
זה איזה מנחת נפלא שאני יכול לשים עליו את הרעלים שלי, ושזה ייראה הגיוני, בעצם לביטוי הרעלים. פלא גדול. והרעלים הם בעצם כוח, הוא כוח מחלה, הוא כוח שהוא פוגע, הוא מחלה, הוא פוגע בי, והוא פוגע במערכות זוגיות שיש לי, או במערכות זוגיות שאין לי, או במערכות זוגיות שהיו לי. זאת אומרת, אני יכול למצוא את עצמי עם הרעלים האלה, פוגש דברים שפעם הם היו טובים איתי, פעם הם הטיבו לי מאוד, והיום פשוט אני לא מצליח ליהנות מהם, להעריך אותם. כלפי חוץ אני יכול למצוא מצבים מסוימים שבהם, אם אני אסתכל על החיים שלי במבט מבחוץ, זה נראה שהחיים שלי בנקודה הזאת, סך הכל מהרבה היבטים, יש בהם המון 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 טוב, המון היבט חיובי, המון אור, אבל אני לא יכול ליהנות מהם. אני לא מצליח בעצם, אין לי את הפריבילגיה ליהנות גם מהטוב של החיים שלי, מהאור של החיים שלי, כיוון שהרעלים נורא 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 חזקים. זאת אומרת, הטבע של הרעלים זה שהם גורמים לי שאני לא מצליח ליהנות ולהעריך את מה שיש לי, את המתנות שיש לי, את החברים שיש לי, את האנשים שאוהבים אותי, האנשים שאני אוהב. אני לא מצליח לראות את זה באותו רגע. אני רואה את הכאב, ויש לי כמה טיעונים כלפי הרעלים האלה שיש להם מקום בעולם. אחד מהטיעונים שהרעלים אומרים לי, אחד מהטיעונים גדולים, שלום עליכם. אחד מהטיעונים הגדולים שהרעלים אומרים לי, זה שאם אני לא אפלוט רעלים, שום דבר לא יתקדם פה. זאת אומרת, אם אני לא אהיה עכשיו מאוד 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 רעיל, אז שום דבר לא יזוז לשום מקום, אף פעם. אם אני לא ארדה בפרך בעצמי כל 5 דקות, אם אני לא אשים את בעצם את היתוש, את ההתרדם, שתזכירי כל 5 דקות שאני בן אדם במצב לא טוב, אז אני כנראה לא אתקדם. אני לא אצליח לצאת מהדבר הזה אם אני לא אזכיר לעצמי שאני בן אדם במצב נוראי. ולכן אני אומר, באמת, יש לזה מקום לרעלים. סך הכל בלי רעלים לא היינו מגיעים לשום מקום. כל ההישגים שלי זה הישגים שבאו על ידי רעלים. וגם בני משפחתי, איך הם התקדמו אם לא הכנסתי בהם רעלים? רמזתי להם שהם עם בעיות, עם חסרונות, שאני לא מרוצה מהם. פלטתי עליהם רעלים, והנה, זה פעל, זה הזיז אותם באמת. האשמה הוא כוח, הוא דלק להרבה רכבים. על דרך משל. בעצם יוצא שהרעלים הם חלק מאוד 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 חזק, שהוא נמצא, הוא נוכח בתוך המערכת. קשה לשים לב איזה דיבור הוא מגיע באמת מאמביציה, מרצון, מתשוקה, מחשק, ואיזה דיבור הוא מגיע פשוט מפליטת רעלים שספוגים בי שנים, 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 שנים של מניפולציה לא מודעת, של המון המון הכאבה, המון המון דרישה של תהיה משהו שאתה לא, ואל תהיה משהו שאתה כן. כל הדיבורים האלה הם משפיעים עליי, והם נספגים בתוכי. והכוח שלי הגדול הוא ללמוד איך אני מנקה את הלב, ממש. זאת אומרת, איך אני מזהה את הרעלים, ולאט לאט מנקה אותם מתוך המערכות יחסים שיש לי עם הסביבה ועם עצמי. בשביל לנקות, שלום עליך אחי, בשביל לנקות את הרעלים, אז אני צריך להאמין שאני יכול להדליק את המנורה בלי הרעלים. פלא גדול. זה לא מובן מאליו שאני אוכל להדליק את המנורה, את החיים שלי, ללא רעלים. כי הטבעי שלי אומר לי, תשמע, זה מה שמזיז אותנו בחיים. בלי זה,
אני לא אתקדם לשום מקום. ובאמת הרעלים בדרך כלל לא מקדמים אותי לשום מקום. זאת אומרת, עם זה אני לא מתקדם לשום מקום. למעשה, הרעלים משאירים אותי בצורה שהיא חסרת עונים. כשאני בתוך מעגל של רעל, אז אני בחוויה של חוסר עונים. זאת אומרת, אני בחוויה נאכלת או אוכלת, והתחושה שלי היא תחושה חסרת עונים. אין לי מה לעשות לגבי זה. שמעתי ככה אמירה מהרב שלי על העניין הזה של שלמות. שלמות זה חתיכת עניין. גם בשלמות מתחווה רעל. למשל, שני אנשים שאחד אומר, אני בעצם, אני במערכת יחסים שלנו, אני זה בלי הבעיות. פלא גדול. אני זה חסר הבעיות, ואתה זה עם הבעיות. חבל לי עליך, אבל זה המצב. הוא קורא לזה שלמות חסרת עונים. פלא גדול. כי אני בעצם רוצה את עצמי חסר עונים, כי אני מחכה שאתה תשתנה. כי אני מבין שאני בעצם לא יכול להשתנות, כי אני לא צריך להשתנות. כי אני שלם, ברוך השם. ככה זכיתי. אבל אתה, ידידי, שבגללך מערכת יחסים שלנו תפוקה, אז אם אתה תשתנה, הכל יהיה, ואני אחכה לך. כמה שצריך, אני אחכה לך. 10 שנים, 20 שנה, אני אהיה כמו רחל של רבי עקיבא, אני אהיה. שלמות חסרת עונים. אני אהיה שם בשבילך, כי אני מושלם. זאת אומרת, אפילו בהמתנה שלי אני אהיה מושלם. אבל חסר עונים. הרעלים שלי הם חסרי עונים. הרעלים יכולים להתחבות בכל מיני צורות מאוד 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 חמקמקות, כמו נגיד להיות בן אדם מושלם. אין לך רעל יותר גדול מלשבת ליד בן אדם שהוא מושלם. איזה חוויה מרעילה הזאת. אני מושלם. בסדר. מה שלומך? בסדר. קמתי ב-5 בבוקר ואכלתי 2 מלפפונים בתירס. ואני שמח כל הזמן. ואתה? אני בקפה השלישי שלי וקמתי ב-12. בעצם המציאות של הרעלים ששוכנים בתוכנו, היא נמצאת בכל מיני סיטואציות. כשאני יודע, כשאני מזהה שאני אוכל או נאכל, זה הדרך שלי לזהות שאני כרגע ניזון מהרעלים האלה. פלא גדול. ויש לי עניין גדול במהלך המפגש שלי מול החיים, ללמוד איך אני חי עם לב שהוא לומד להתנקות. זאת אומרת, אנחנו לא מתארים לעצמנו שהלב הוא נשאר נקי, אבל אנחנו כן מאמינים שהלב יכול ללמוד להתנקות. במערכת יחסים, לב שהוא לא לומד איך לפתוח את נתיבי הניקוי, הוא לב שמצובר בתוכו כל הזמן רעלים. זאת אומרת, אני צריך ללמוד ממש איך הלב שלי לומד לעבור ניקוי. בבית המקדש, אז היו מדליקים את המנורה בין הארבעים, שתדלק כל הלילה, ובבוקר היו מנקים אותה. זאת אומרת, זה מרמז על זה שהעבודת הניקוי היא הייתה כל יום. גם העבודה של הקרבת הקורבנות הייתה פועלת על אותו עניין. קורבן התמיד של בוקר היה אמור לחפר, כלומר לנקות את החוסר הדיוק של הלילה. וקורבן התמיד של אחר הצהריים היה אמור לנקות, לחפר על הפשעים של היום. פלא גדול.
העבודה הזאת של בעצם של שבית המקדש מרמז עליה היא עבודה של בית המקדש בתוך המערכת הליבית של כל אחד ואחת מאיתנו. הוא רוצה ללמוד איך לעשות את זה. זאת אומרת, איך אני לומד להיות ניזון, איך אני לומד להתנקות. רעלים זה דבר בלתי נמנע בעולם הזה. זאת אומרת, אני לא יכול להגיע, לגשת למציאות ולהגיד, אני סטרילי מרעלים. אני לא הולך לספוג רעלים, כי אנחנו מסתובבים בחיים, והחיים כל הזמן ממשיכים עלינו רעלים. ואני כן יכול ללמוד איך אני לומד להתנקות מהרעלים. זאת אומרת, העבודה של איך אני פותח מעברים של ניקוי מהרעלים היא עבודה מופלאה מאוד. איך אני פותח את הניקוי הזה במערכות יחסים שיש לי, איך אני לא מצטבר לי רעל על הבן אדם שלידי. זאת אומרת, כשמצטבר לי עליו רעל, אני לא אומר לו כלום, אבל מצטבר לי עליו רעל, והוא יודע את זה. והוא יודע שיבוא יום, אולי אפילו בעוד כמה דקות, ואני אתפוצץ עליו. הן בדיבור, הן במעשה, הן בצעקה, או פשוט בשתיקה. אבל חתיכת שתיקה שמרעידה את כל העולמות כולם. עם נעימה קטנה. רצית להגיד משהו? שמשמור אותך. אז זה פלא גדול. זאת אומרת, היכולת שלי ללמוד לנקות את המערכת באופן מתמיד, היא יכולת של שלום עליכם, של לחזק את המערכות יחסים שיש לי קודם כל, גם מה שיש לי היום, כי אני מוצא את עצמי במערכות יחסים, גם אם אין לי זוגיות, יש לי חברויות עם כל מיני אנשים, וגם בקשר ביני לבין עצמי, אני כל הזמן סופח את הרעלים, ואני צריך ללמוד איך אני מנקה אותם, כיוון שאם אני לא מנקה אותם, מה שקורה זה שאני מוציא אותם במילים, בדיבור, בהתנהגות, או על הבן אדם שלידי, או על עצמי. בדרך כלל זה גם וגם. גם הוציא אותם על עצמי, וגם על הבן אדם שלידי. אז כולם זוכים ברעלים האלה. הבן אדם שלידי מקבל את הרעלים, נספג בתוכו גם רעלים, והוא ממשיך אותם על הבן אדם הנחמד הבא שהוא יפגוש. זה מה שקורה כשאני עדיין לא מצליח להיות מודע, לזהות את הרעלים שבאים, ופשוט לנקות אותם, לא להישאר איתם. יש רעלים שמגיעים לי מהבוקר, יש רעלים שמגיעים מהצהריים, ויש רעלים שמגיעים מפני 30 ו-40 שנה. אלה רעלי השכלה הרצינים, שנמצאים בתחתית המערכת, ופעם בכמה זמן הם עולים, וסותמים את כל מערכות זרימת החיים. פלא גדול. בפרשה מובא, שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך. פלא גדול. אשר השם אלוקיך נותן לך. שופטים ושוטרים תיתן לך. זאת אומרת, התורה מפרגנת, תיתן לך, תקשיב, אתה חייב לתת לעצמך שופטים ושוטרים. תפרגן לעצמך שופטים ושוטרים. עוד מעט ניגע בעניין הזה שנקרא השופטים והשוטרים, כי בדרך כלל אלה שתי דמויות שהיית רוצה לא לגור לידם. באופן הטבעי. אבל השופטים והשוטרים שבעצם התורה רמזה עליהם, אלה שופטים ושוטרים שהם באו, הם באו בעצם לסייע למשהו להיפתח. שופטים ושוטרים קשורים לכלי המעשה ולכלי המחשבה. העבודה של הכרה פנימית, של להצליח לפענח את מה יושב בתוכי, מאיך שאני מתנהג ומאיך שאני חושב, זה נקרא שופטים ושוטרים. היכולת שלי להצליח לזהות את העניין, זאת אומרת לזהות את עצמי במעשה, זה נקרא נקודת השוטר, ולזהות את עצמי במחשבה, זה נקרא כוח השופט, וזה יכולת זיהוי עמוקה שהיא אמורה לפתוח לי שערים. שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך, כיוון שבשערים שלי זה הפתחים שלי לעולם, פתחים שלי למציאות, פתחים שלי לחיים, זה הדרך שלי לגעת בדברים. אני רוצה לממש את עצמי, להביא לייעוד של עצמי, להתגלות, אז למה זה צריך להיות בכל כך הרבה אהבה עצמית? למה זה צריך להיות עם כל כך הרבה רעל על עצמי?
למה אני צריך להגיד לעצמי משפטים כל כך כואבים כדי לממש את עצמי, כמו נגיד, אם אני לא אעשה את זה לא יצא ממני כלום, למשל. למה אם אני לא מוצא עבודה אני צריך לקרוא לעצמי בשמות? מן הסתם, אם אני קורא לעצמי בשמות כשאני לא מועסק בעבודה, מן הסתם גם אם אני אמצא בן אדם בן זוג או בת זוג שהוא לא עובד, גם לא אני אתחיל לקרוא בשמות. וכנראה שגם לי קראו בשמות. אלה הרעלים שבעצם מדברים מגרוני. שכשמשהו לא מצליח כמו שציפיתי, מיד מגיע פשוט כמות נורא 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 גדולה של רעל. שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך, זה בעצם לא להתפרע, לא להתפרע עם החוסר מודעות שלי. כי החוסר מודעות שלי, כשהוא מתחיל להתפרע על עצמו, הוא פשוט הורס כל חלקה טובה. הוא יכול להיות מאוד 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 פרוע. אני לא אקרא לו פרוע, כי הוא מגיע בצורה לפעמים מאוד, מאוד רצינית, מאוד מכובדת, מאוד בוגרת לפעמים אפילו. אני אומר לבן אדם מה לעשות ואני קורא לו בשמות, אבל אני מתפרע בלי לשים לב. העבודה עם השופטים והשוטרים היא עבודה שאימוד לעשות, בעצם ללמוד, לבנות מערכת פנימית שלאט לאט לומדת איך לנקות את עצמה מתוך הרעלים. ככה התורה מביאה, כמה עצות שהיא רומזת בפסוקים האלה של עשיית השופטים והשוטרים. עוד מעט ניגע בפסוקים האלה. בזוהר הוא מביא פסוק, שלום עליכם, שלום עליכם. בזוהר הוא מביא פסוק מקהלת, פסוק קשוח, אני אקרא לכם אותו כי אני לא זוכר אותו בעל פה. אני לא מבין את הכתב שלי. הנה זה. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול, אשר אתה הולך שמה. איזה פסוק זה, קשוח מאוד. כן, בטח, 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 בטח. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. זה פסוק בקהלת, הוא אומר, תקשיב, כל מה שאתה יכול לעשות, תעשה. חזל אומרים, מה נסגר עם רבנו שלמה המלך? זה פסוק לא טוב. כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה. זאת אומרת, תעוף על עצמך. כך הוא אומר במילים אחרות. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול. זאת אומרת שיש מקום קשוח שנקרא שאול, שאין שם מעשה וחוכמה ודעת וחשבון. לכן כל מה שבידך לעשות בכוחך עשה. אז בזוהר הוא מדבר על הפסוק הזה, אומר, מה זה כל אשר בידך לעשות בכוחך עשה? ידך זה יד שמאל, כוחך זה יד ימין. כל מה שאתה יכול לעשות ביד שמאל, תתחיל לעשות אותו ביד ימין. פלא גדול. פלא גדול. זאת אומרת, כל הגישה שלך לחיים, שהיא גישה מהצד השמאלי, הצד השמאלי זה הצד, מצד הגבורה, כל התפיסת חיים שלך, כל מה שאתה יכול לעשות אותו מצד החסד, תלמד לעשות אותו בצורה של חסד. אתה קם הבוקר עצבני, תנסה לקום הבוקר בצורה אחרת. זאת אומרת, זה התחלה של עבודה של ניקוי רעלים. פלא גדול. כל פעולה שאני עושה אותה מצד שמאל, אני יכול ללמוד לעשות אותה מצד ימין. ככה בזוהר מובא. וזה סוד מאוד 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 גדול. כיוון שאם אני, ככל שאני לומד לקחת את הדברים ולהתחיל לשחרר את המחשבה שלי לכיוון שאומר, זה לא חייב להיות ככה. זה לא חייב להיות ככה. אני מתחיל ללמוד לעבוד גם פעולות שהן כביכול פעולות שמאליות. תרגום המילה שמאלי וימני. שמאלי זה בעצם, בזוהר מדבר על צד הגבולות והגבורה. זה נקרא צד שמאל. צד ימין בעצם הוא מרמז על צד החסדים וההתפשטות. יש דברים בחיים שהם חסד, נגיד לאהוב בן אדם זה חסד, פלא גדול. אבל להגיע בזמן לעבודה זה דין, כי אתה יודע שיש שם ספרות עם דקות ועם שניות וכל מיני דברים כאלה, זה דין, זה אומר שזה דין. העולם מורכב גם מחסד וגם מדין. אני יודע שאם אני אחר אז
אני עורר עוד יותר מידת הדין. זאת אומרת, אני לא יכול להתחמק מזה. השאלה איך אני הולך להגיע בזמן. האם אני הולך להגיע בזמן עצבני, מזיע, עם איזה קול שיוצא לי מכיוון השרעפת, וממש קצת מלחיץ את הבריות, או שאני פשוט הולך להגיע בזמן. או שאני הולך להגיע בזמן, מתוך מקום שאומר, וואו, אני אקנה לי גלידה כשאני אבוא. איזה כיף. אני רוצה להספיק לקנות לי גלידה בכמה דקות לפני שאני בא למקום. אני יכול למצוא את עצמי בקיום המצוות, עושה אותם ממש בצורה מאוד מאוד רצינית. עוד מעט ראש השנה מגיע. ראש השנה זה יום שממש אפשר לעוף על עצמנו מבחינה רצינית. אפשר לשים את הגבות רציניות ולהגיד, אני על זה. אני רציני. עכשיו זה לא צחוק, זה יומיים שהם לא צחוק. למה ככה? מה, אתה לא יכול לשחרר איזה חיוך, נשמה? ראש השנה הגיע. עכשיו תהיה רציני, תהיה רציני כל השנה, זה נורא. בעצם אני יכול לזכות לפעול, מה שאני יכול לעשות, פעולה שאני יכול ללמוד לעשות אותה מצד שמאל, אני יכול ללמוד להעביר אותה לצד ימין. כל אשר בידך לעשות, בכוחך עשה. פלא גדול, כל מה שאתה רגיל לעשות אותו ביד שמאל, תימד לעשות אותו ביד ימין. כי אין מעשה וחשבון וחוכמה בשאול. זאת אומרת, ככה מהשילוח מגלה פלא גדול, שכשבן אדם שהוא לא בהכרה פנימית, שהוא לא בחשבון, לא בחוכמה, והוא לא בוחן את המעשים שלו, לא לומד לתרגל אותם ולנקות אותם, אז הוא בשאול. כי בשאול אין מעשה וחוכמה וחשבון. בשאול אתה לא מדבר על הדברים, אתה פשוט חי את הכאב שלך כל הזמן. אתה לא לומד אותו. ברגע שאתה לומד אותו, אתה כבר לא בשאול. פלא גדול. באותו רגע יצאת משאול. וכמה פעמים אני יכול למצוא את עצמי שכשאני לא מודע, כשאני עיקש על הדברים האלה, כשאני נוקשה על הדברים האלה, שאני מונח בתודעת שאול. אז בפרשה הזאת, פרשת שופטים, הם בעצם מרמזים איך השופטים והשוטרים שאני מפרגן לעצמי, או כמו שכתוב שם, תיתן לך, תפרגן לעצמך בשעריך, איך הם באים לרפא ולנקות את הלב מתוך הרעלים. עצה ראשונה שהתורה מביאה איתה, לא תתה משפט. עצה שנייה, לא תכיר פנים. עצה שלישית, ולא תיקח שוחד. לא תתה משפט, זה בעצם מגלה לי, אל תשקר על עצמך. תלמד להגיד לעצמך את האמת. תלמד להגיד לעצמך את האמת. לא תתה משפט. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, זאת נקודה מאוד מאוד יסודית מבחינתי בעבודה של הרחבת הלב, זה ללמוד להגיד לעצמי את האמת. זאת אומרת, מה הכוונה ללמוד להגיד לעצמי את האמת? הבית יעקב, בן של עמי השילוח, הוא מגלה שלהגיד לעצמי את האמת, זה להגיד את המציאות כמו שהיא. זה להגיד את האמת. זאת אומרת, כשאני מנסה לסבן את המציאות, אני משקר. כשאני אומר מה הולך להיות, כשאני מדבר את הרוצה להיות של המציאות, זה מדהים, אבל אני משקר. זאת אומרת, זה יכול להיות רצון, זה יכול להיות לא שקר, אם אני יודע שזה, שהמציאות זה דבר אחר, ואני עכשיו מדבר על הרצונות שלי. התנאי הראשון של שופטים ושוטרים שיתן לך בשעריך, זה תפסיק לשקר לעצמך. תגיד לעצמך את האמת, כי האמת היא בסופו של דבר יותר טובה מהשקר. זה לא תמיד נראה ככה, לפעמים אני לא סומך על האמת, אני אומר מה לי ולאמת, זה רק יסבך לי את החיים, אבל האמת יותר מוצלחת מהשקר. לא תתה משפט. משפט זה נקרא מידת האמת, עמוד עד האמצעית. לא תתה אותו. כשאני מתה את המשפט, אני מתה את האמת, מכופף אותה לכאן או לכאן, בעיניים קצת אופטימיות, ואני משקר בסופו של דבר את עצמי. אני לא מדבר על
לדבר אמת מול האחר, או לשקר מול האמת, מול האחר, אני מדבר נטו על עצמי, לא תתה משפט. העבודה המהותית של השופטים והשוטרים שאני נותן בשערים שלי, שהשערים זה בעצם הפתחים שלי מול החיים, העבודה מול השופטים והשוטרים, התפקיד שלהם האמיתי, מה שהשופטים והשוטרים אומרים לי בין השורות, זה לא נשמע כמו השופטים והשוטרים שאנחנו מכירים, הם אומרים לי, בן אדם, תשחרר את הפלאגים שלך. עכשיו, המושג הזה, אני לא יודע אם זה מושג שהוא רק רץ אצלנו בבית, אני לא בטוח מה זה פירוש המילה פלאגים, אבל כשאשתי ואני מדברים על המושג הזה, אנחנו מדברים על החוטים שנמצאים בתוך המוח, והם מהודקים מאוד. מאוד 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 מהודקים. אבל אני לא בטוח שזה פירוש המילה פלאגים. אני חושב שזה מושג שהוא שאול ממכוניות בכלל. נכון? יש בו... זה מצטים, אז זה ממש לא קשור לחוטים האלה. אבל נקרא להם לצורך העניין פלאגים, כי זה נשמע כמו משהו כזה. אני חשבתי עוד טכנאי מכוניות, אבל אני... אבל כנראה שאני לא אהיה. השופטים והשוטרים אומרים לי, קודם כל, תשחרר את הפלאגים. עכשיו צריך להסביר מה זה, אבל אחרי שהבנתי מה זה אומר, תשחרר את הפלאגים, זה נשמע מאוד הגיוני. פשוט... רק בסוגריים אני אספר שפעם, היום אנחנו כבר הרבה שנים זוכים שבתות לעשות עם הילדים שלנו, הקדושים, גילינו שזה אור מאוד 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 גדול, אבל לפני הרבה שנים היינו מערכים הרבה אנשים, פעם אחת הייתה אצלנו מישהי בשבת, בסוף השבת היא חייכה אלינו, אמרה, אני רוצה להגיד לכם, הייתה שבת נפלאה, לא הבנתי מילה ממה שאמרתם. מילה, לא הבנתי. אז אחד מהמילים זה לשחרר את הפלאגים, זה... פשוט לשחרר את העידוקים של השכל שהם תופסים את הדברים בצורה נורא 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 ברורה. השופטים והשוטרים מערערים על איך אני תופס את החיים. אני לא צריך בכל דבר לערער על איך אני תופס את החיים, אבל אני כן צריך לערער כשאני מזהה שהחיים הם מתנגדים אליי. זאת אומרת, ככל שהמקומות האלה הם יותר רפואיים, זה יעזור לי. וזאת ההצעה הבאה, לא תכיר פנים. תכיר פנים זה דבר שהוא מאוד מאוד, זאת הצעה מאוד מאוד קשה לניקוי הלב. ההצעה השנייה, להכיר פנים זה בעצם אומר, זה מוכר לי. זאת אומרת, זה מוכר לי, מחשבה מוכרת לי, היא נראית לי מחשבה אמיתית. זאת אומרת, ככה אני רגיל לתפוס את החיים. למשל, ככה לימדו אותי שהחיים צריכים להיות. אז אני מכיר את זה, זה אומר שזה טוב. אז התורה אומרת לי, לא תכיר פנים. אם אתה רוצה לעבוד עם השופטים והשוטרים, לא תכיר פנים. זאת אומרת, אל תעבוד עם המוכר והידוע, כיוון שהמוכר והידוע הוא לא תמיד לטובתך. תרפה את החוטים שתופסים לך את המוחין, כיוון שהם גורמים לך לעבוד רק עם מה שאתה מכיר. אני מכיר את הפנים האלה, זה טוב. זאת אומרת, יש לי כל מיני מחשבות כלפי התפיסת חיים שלי, יש לי הכל ברור אצלי, איך גבר צריך להיות, איך אישה צריכה להיות, איך החיים צריכים להיות, מה זה בן אדם אגון, מה זה בן אדם שאינו אגון, כל מיני דברים כאלה ואחרים, וכיוון שזה מוכר לי, אני מאמץ את התפיסה הזאת, ואני גם אומר לעצמי, ככה צריך לחיות. זה מדהים, אבל כשאני רואה שזה פוגע בחיים, או החיים פוגעים בזה, אז לא תכיר פנים. התפקיד של המציאות היא לשבור לי את תפיסת החיים. זה משפט מאוד מאוד חשוב, כיוון שבעצם התפקיד של המציאות זה לשבור לי את תפיסת החיים. זה מאוד מאוד חזק. כיוון שאני כל הזמן פוגש את המציאות. עכשיו, או שהמציאות שוברת לי את תפיסת החיים, כשזה לא מסתדר עם התפיסה שלי, או שאני מספיק עקשן כדי שלא תשבור לי את תפיסת החיים. אני אוכל להשתמש במילים כמו, בונה איזה מניעות. התגברתי על כל המניעות, תראה איזה יופי. או במילים אחרות, הצלחתי להעביר עוד יום להיות בן אדם לא קשוב. מדהים. אין מניעות.
זה לא הנקודה בכלל של מניעות, יש פה דיאלוג מאוד מאוד עמוק, שהוא בא לשבור את איך שאני תופס את החיים, ולבנות אותם מחדש. אם אני יותר מדי מעודק באיך שאני תופס את החיים, אז אני פשוט אמשיך להיות בעקשנות הזאת. העקשנות הזאת היא ממשיכה את הלגיטימציה לרעלים. כן. העקשות היא ממשיכה לי את הלגיטימציה לרעלים, כי אני עדיין בעצם תופס ככה את החיים. אני האמנתי בצורת חיים מסוימת, אני מאמין באיזה דבר נורא נורא מסוים, אבל בן זוג שלי לא מאמין בזה. פעם יצא לדבר עם מישהו שהוא האמין שאשתו צריכה לעבוד. הוא האמין בזה לגמרי, הוא אמר, אם את לא עובדת, אז הבית, זה לא טוב לבית, צריכה לעבוד בכל עבודה שמגיעה לך. זאת האמונה שהייתה לו. היא נבח, זה כשמישהו אומר לך משהו כזה, הורג אותך. דיבור הורג. זה הייתה סיבה בשבילו לפתוח תיק להתגרש. ממש ככה. כן. איזה נשמה, את רותי בקריאה. אז אולי אני אחבר אותך. איזה נשמה, את רותי בקריאה. רותי בקריאה, קדישה. יפה. אז אני יכול, אולי אני אחבר אותך עם הבן אדם הזה. איזה נשמה. הנקודה היא שזאת הייתה האמונה שלו. הוא הלך עם האמונה שלו. זה אחלה, הוא הלך עם האמונה שלו, והוא באמת הלך איתה עד הסוף. מה שנקרא, מסר את הנפש על האמונה הזאת. כן. פלא גדול. כן. אבל האמת שברוך השם, זה נגמר בסוף טוב, והפלאגים שלו לא היו באמת סגורים על עצמם, והוא שחרר שם איזה נקודה. זה נגמר בסוף טוב. אבל זה לא תמיד נגמר בסוף טוב. לפעמים אני תופס משהו, באדם של ידי אומר, אבל אני לא חי ככה. אני אומר לו, לא, אתה חייב לחיות ככה. אם אתה לא חי ככה, אתה טועה. המציאות באה לשבור לי את התפיסות חיים. לא שהתפיסת חיים שלי תשבור את המציאות, כי בסופו של דבר תשבור את מציאות החיים של עצמי. ולכן התפקיד של המציאות זה לשבור לי את תפיסת החיים. ממש ככה. תפסתי את החיים בצורה אחת, לא הלך. אם הלך, מצוין. לא הלך, אז זה אומר שזה נשבר. זה אומר שאני צריך לתפוס אותה בצורה אחרת. כן, אחי. יש שפה כזאת, נכון? יש שפה שאומרת לשבור את היצרה, לשבור את המניעות. זו שפה שאני משתדל לא להשתמש בה. והאמת, אני אגיד לך, כל הספרים שנכתבו מלפני 200 שנה, חייבים לתרגם אותם לשפת היום. אפילו ספר שנכתב מלפני 5 דקות צריך כבר לתרגם אותו לשפת היום. נכון, בדיוק. זאת אומרת, תלמד לכלול את השמאל בימין. זה באמת שובר את היצר הרע. כן. לשבור את היצר הרע זה מלשון ויוסף הוא המשביר לכל אחיו. זאת אומרת שללמוד איך אני עובד עם היצר הרע נכון בכל כוחות החיים שלי. פלא גדול, כן. זאת אומרת, כשאני לומד לעבוד, היצר הרע שבתוכי, בעל שם טוב קורא ליצר הרע היצר התחתון, כמו מלאל ומלרע. היצר התחתון, מלאל ומלרע. מלאל בארמית זה למעלה ומלרע זה למטה. כשאני לומד לעבוד עם היצר התחתון שבתוכי בצורה נכונה, אז זה הופך את היצר הרע גם ל... זאת אומרת, אז הוא כבר מאבד את השם הזה, זה כבר האמת פחות ה... זה פחות הנקודה. אני חושב שפחות הנקודה לשים את היום, את הדגשים האלה, רבי נחמן אומר את זה בעצמו, שצריך לקרוא ליצר הרע בשמות אחרים קצת, כי זה קצת מבלבל לקרוא לו ככה. נכון. נכון, בשני יצריך, נכון מאוד. אז נחזור לענייננו, כיוון שהדבר הזה הוא בעצם מאוד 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 עמוק, לא תכיר פנים. זאת אומרת, אל
מה שמוכר לך זה לא אומר שזה נכון. זה מדהים, זה שזה מוכר לך, אני רגיל בתפיסה הזאת, זה מצוין, זה לא אומר שזה נכון. זה אומר שאני רגיל בזה, זה הכל. ככל שאני מאפשר לחיים לשבור לי את התפיסה, אני רגיל לשנות תפיסה, וזה ממש עניין של הרגל מאוד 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 משמעותי בניקוי הלב מרעלים. זה ממש להתרגל לשנות את תפיסת החיים שלי כלפי החיים. זאת אומרת, אני רגיל לראות את הדבר ככה, אבל יש עוד דרך לראות את הדבר בצורה אחרת לחלוטין. לא תקים לך מצבה, זה גם כן קשור לאותו עניין כמו לא תכיר פנים, לא תקים לך מצבה, זאת אומרת, אל תקים לך מציאות שאתה אומר, זה המצב, וזהו. לא, די עם המצבות האלה. די עם המצבות, מצבות זה לאנשים שנפטרו מן העולם. זה עניין שלא לא תקים לך מצבה. אל תקים אג'נדה שאומרת, זה המצב, והוא לא יכול להשתנות. תמיד, כשאתה רואה שהדברים לא באים בטוב, תנסה לראות אותם בזווית אחרת לגמרי. וזה ממש עניין מאוד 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 גדול, שכדאי לתרגל פשוט את המחשבות, את המוחין, שהם לא יהיו נעולים רק על מה שהם מכירים, לא תכיר פנים. בסדר, מכיר. זה לא אומר שזה טוב. יכול להיות שמה שאני מכיר זה דבר שהורס לי את החיים. זה בדיוק הנקודה שתוקעת לי איזה משהו פה בתוך המהלך. זה המוכר והידוע, הנקודה המוכרת. והנקודה השלישית, ולא תיקח שוחד. שוחד זה עניין מאוד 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 רציני, כיוון שיש לנו שוחד במהלך החיים בכל מיני סיטואציות. השוחד הוא מגיע למציאות שהוא נוגע לי בדברים הכי, בחלישות של הלב שלי, הוא נוגע לי במקומות בתוך הלב שהם בנקודות תורפה, נקודות חלישות, והוא נוגע בהם. זאת אומרת, אני יכול לפגוש בן אדם ולהגיד, וואו, הוא בן אדם מדהים, אני אתחתן איתו מהסיבות הלא נכונות, בגלל שהוא, יש לו עבודה מסודרת, בגלל זה אני אתחתן איתו. זה דיבור שנורא קשה להגיד אותו, אבל הרבה פעמים הוא דיבור שיכול להפעיל אותי. יופי, יכול להיות שוחד מאוד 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 גדול. דלקן בעבודה יכול להיות שוחד מאוד מאוד גדול. מסתכל, אתה אומר, וואי, בוודאי. את העולם הזה... השוחד הוא... את שואלת, אני אחזור על מה שאת שואלת, את שואלת בעצם שאני אומר דברים נורא נורא גשמיים, והגשמיות היא גם חשובה. אני אומר גם שוחד, גם יכול להיות רוחני, אני אתן גם כמה דוגמאות רוחניות. הבן אדם הזה הוא צדיק משהו. הוא צדיק. הוא משבת לשבת לא מחייך. ממש צדיק... יסוד תיקון עולם. זה נראה לי בן אדם ששווה להתחתן איתו, כי הוא כזה צדיק. או ממש, כי הוא לא מחייך אליי. גם אליי הוא לא מחייך. איזה יופי. אני אומר, שוחד זה בעצם, שוחד זה לא מביא אותי לחיבור, זה מביא אותי לניתוק. שוחד זה לאחז בדבר הלא רלוונטי. כן? בעצם, אני אספר לכם סיפור, על הדבר הזה סיפרתי לך את זה בדיוק השבוע. על אשתי היקרה. שתחיה, שכשזכינו להיפגש בפגישות שלנו העיקרות לפני שהתחתנו, אז אמרתי לה, אולי אני אשיר לך איזה שיר. היא אמרה לי, לא, תודה. ממש ככה היא פשעה אותי לגמרי, אשתי. אמרתי לה, שיר קטן. היא אמרה לי, לא, לא, אני לא רוצה לשמוע שירים שלך. פלא גדול. שלום עליך אחי. פלא גדול. לא רוצה. היא הסכימה לשמוע שיר רק אחרי שהיינו כבר הבנו שאנחנו הולכים להתחתן, אז היא הסכימה לשמוע שירים שלי. היא אמרה לי, עכשיו אני יכולה לשמוע. פלא גדול. זה מאוד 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 עמוק. הלימוד הזה שהיא אמרה לי, תקשיב, אתה יודע, זה ממש לא רלוונטי לי מי אתה כלפי העולם. רלוונטי לי מה הקשר בינינו. ואני לא רוצה להתבלבל. אני רוצה להיות נורא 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 מדויקת, ששום דבר אחר לא רלוונטי בשבילי. זה מאוד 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 חזק. אני לא רוצה להסתנבר, להיות בשוחד. וואו, איזה מגניב, איזה שירים יש לו. זה משהו נפלא, אבל זה ממש, קודם כל, אין לי כאלה שירים נפלאים, אבל לצורך העניין, יכול להיות שזה היה בעצם הורס לי את הפגישות.
אבל לצורך העניין זה לא רלוונטי, כן? זה לא רלוונטי. יופי שאני מדבר עליו, זה לא יופי שבעצם הבן אדם הזה יפה בעיניך, זה מאוד מאוד חשוב, בוודאי. אבל אם הוא יפה, כי הוא בעצם יהיה יפה בעיני הדודים של הדודים שלי, כשאני אציג אותם בחתונה של הבני דודים השלישיים, זה שוחד, כן? זה ניתוק. זה שוחד, נשמה שלי. אם את יכולה, אם את לא יכולה להסתובב איתו בשכונה, אז זה שאלה אחרת. איזה נשמה את. אנחנו נדבר על זה אחרי זה. טוב. אנחנו נדבר על זה אחרי זה. בכל מקרה, הנקודה היא, לא תתה משפט, אמרנו, אל תשקר את עצמך, לא תכיר פנים, אל תהיה מקובע על תפיסות של עצמך, ולא תיקח שוחד. פלא גדול. כל העבודות האלה, שאני לומד להגיד לעצמי את האמת, אני לומד לפרק תפיסות שלי, ולתת לחיים לפרק את מה שקיים, והדבר השלישי זה, שאני לומד להסתכל על מה שרלוונטי, זאת אומרת, הנקודת החיבור, זה הדבר היחיד שרלוונטי. יש לי חיבור טוב עם הבן אדם הזה, או לא? יש לי חיבור טוב איתו בצורה פיזית, בצורה נפשית, בצורה ליבית, בצורה רוחנית, מצוין. יש לי חיבור טוב עם העבודה הזאת, בצורה פיזית, בצורה נפשית, בצורה רוחנית, מצוין. אם אין לי את החיבור הזה, זה על הפנים. זה, וכל שיקול אחר הוא שוחד. לא תיקח שוחד. התורה אומרת לנו, צדק מסיימת עם המצוות האלה, עם החלק הזה, צדק צדק תרדוף, למען תחיה. פלא גדול. מהשילוח הוא מביא, למען תחיה. הוא אומר, תדע לך, שכל הדברים האלה הם סוד החיים. זאת אומרת שבלי זה אני לא חי. אני תקוע, או אני נמצא, או אני שורה בתוך הרעלים של עצמי. צדק צדק תרדוף, מובא שיש שני סוגים שונים של צדק. הצדק הראשון, הוא הצדק שמאפשר לי עדיין להיות עם הרעלים שלי. אני רודף צדק, זה חוויה נוראית להיות עם בן אדם שהוא רודף צדק. חוויה לא טובה, כן. אני צריך לרדוף אחרי הצדק השני. הצדק השני היא הנקודה העמוקה ששורה בינינו. צדק מלכות הקדישה, ככה מובא בזוהר. צדק זה מרמז על מידת המלכות, על השכינה הקדושה. בעצם אני צריך לרדוף אחרי הנקודה העמוקה של הצדק. בהתחלה הצדק הראשון שלי הוא צדק שמגיע מצד הסדק. הצדק שמגיע מצד הסדק זה צדק שאומר, אתה לא בסדר. אתה לא בסדר. זה הצדק הראשון. העולם לא בסדר. ראש הממשלה לא בסדר. המדינה הזאת לא בסדר. עולם הישיבות לא בסדר. זה צדק הראשון. וגם אני לא בסדר באיזשהו שלב. אני לא בסדר. לא בסדר, לא בסדר, לא בסדר, לא בסדר. הצדק השני הוא הצדק שאני מתחיל לתת תשומת לב אחרי מה שמשמעותי לי באמת בחיים. מה שמשמעותי לי בחיים זה להצליח לזהות את נקודת הבחירה שלי. כל עוד אני בתוך הרעלים, אני בחוסר אונים. אני בחוסר אונים או של העולם מקפח אותי עכשיו, ואני חווה את הכיפוח ברעלים, ככה הכיפוח, או שאני בחוויית מושלמות, ואני בחוסר אונים בגלל השלמות הזאת. אני בחוסר אונים. זה הצדק הראשון. הצדק הראשון משאיר אותי בחוסר אונים. כואב את זה, צועק את זה, אוכל את עצמי בפנים על החוסר אונים הזה, מחכה שתשתנה. הצדק השני, הוא מאפשר לי להיות בבחירה. בזוהר הוא קורא לזה מוזני צדק. שני עמודי אמת. מוזני צדק זה בעצם תמצא את יכולת הבחירה שלך היום, עם הכאב שלך. איפה אתה כן יכול לבחור? תמיד יש לנו נקודת בחירה. כשאני מוצא נקודת בחירה, אני חוזר להיות אדם חופשי. אספר לכם איזה מעשה קטן בדבר הזה. מעשה ששמעתי אותו. מיהודי מאוד מאוד מיוחד. על איזה אסיר אחד שהוא היה בבית הכלא ברוסיה. הוא היה שם עם
עם הסיר אחד לידו, הסיר השני של ידו היה גדול כזה, מאוד מאוד גדול, והסיר שלנו, מהסיפור, הוא היה מאוד מאוד צנום כזה, חמוד. והם כל יום היו מקבלים כמה גרמים של, היו מקבלים פרוסת לחם, וכמה גרמים של, של מרגרינה. מה שנקרא תענוג. הוא מקבל, אני לא יודע כמה גרמים, נגיד לצורך העניין 50 גרם, והוא מקבל 50 גרם, כל אחד מהם קיבל. הגדול הזה, הסיר, ישב בבית, בבית הסוהר, והוא צ'יק צ'ק מרח לו את ה-50 גרם מרגרינה שלו, לבריאות, והוא מסתכל על החבר שלו ואומר לו, אני עדיין רעב. הוא אומר לו, אתה עדיין רעב? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אין בעיה. לקח את המרגרינה, חתך אותה לשתיים, נתן לו 25 גרם, ו-25 גרם נתן לעצמו. והוא התרגל כל יום לתת לו 25 גרם לו, ו-25 גרם נתן לו. זה גרם להם אחרי שהם יצאו אחרי כמה שנים, בא אליו האסיר הגדול, לאסיר הקטן, אמר לו, אני שונא אותך. אמר לו, מה? אמר לו, אני שונא אותך. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, כי בתוך כל השנים האלה שהיינו בבית סוהר, אתה היית מלך, ואני הייתי עבד שלך. אני הייתי בלי בחירה, ואתה היית כל פעם כמו איזה בן אדם עשיר, נותן לי שפע, פלא גדול. בן אדם עם 50 גרם מרגרינה מגלה שיש לו נקודת בחירה. פלא גדול. זה עמוק. זה עמוק מאוד. זה מאוד מאוד עמוק. סיים באיזה מעשה קטן שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. מעשה מרבי משה לב מססוב. רבי משה לב מססוב, הססובר, הוא היה דמות מאוד מאוד מיוחדת. יום אחד הוא יצא לעשות מסע של פדיון, לאסוף כסף לפדיון שבועים, מצווה מאוד רצינית. בזבז על זה כמה וכמה ימים. ואחרי שבוע ימים שהוא מנסה לאסוף, לא השיג את הכמות, וראה שהוא בעצם בזבז את כל הזמן לריק, וזה היה פשוט זמן שהיה חבל על הזמן. תפס את עצמו, אמר, לא עושה את זה יותר. לא מתעסק יותר במצווה הזאת, זה פשוט התיש אותי. אני מאוד האמנתי בזה, אבל אני... פשוט לא מתאים לי יותר הדבר הזה. אני רוצה להיות מעכשיו, לעסוק, ואני חוזר, אני פשוט יורד מהסיפור הזה. אני נמנע. נמנע מלפעול עוד בעולם הזה. לא, כנראה שהקטע של לפעול בחוץ לא מתאים לי. בסדר. כך הוא החליט, איך שהוא מגיע הביתה, אומרים לו, תשמע, יש פה בעיירה, איזה יהודי אחד שנתפס על גניבה, ומכניסים אותו עכשיו, חטף מכות רציניות מאוד מהממשל, ורוצים להכניס אותו לבית סוהר. הוא בא לפני השופט וקבע לפניו, רבי משה לב מססוב, ואמר לו, שמה, בבקשה, תשחרר אותו, נתן את המילה שלו, אמר לו, הבין את המסר, שחררו את הגנב. ניגש רבי משה לב מססוב לגנב, אמר לו, שמה, תלמד את המסר מהחיים. חטפת מכות, אז תפסיק לגנוב. הסתכל עליו הגנב, אמר לו, מחילה, כבוד הרב, אני לא מסכים איתך. אומר לו, למה לא? אומר לו, תשמע, אני גנב, זה העניין שלי בחיים. עכשיו תפסו אותי, פעם באה לא יתפסו אותי. אני מתפתח, פעם באה אני עמד לעשות את זה יותר טוב. נשאר הרבי עם פה פתוח, הגנב לחץ לו את היד, שמח בשמחתו והמשיך בדרכו. הסתכל רבי משה לב מססו ואמר, גנב יקר, למדת אותי מה זה להתפתח. פלא גדול. פלא גדול. אנחנו בוחרים איזה מסרים לקחת מהכישלונות שלנו, מההצלחות שלנו, אנחנו בוחרים איזה מסרים לקחת. כשהלב נמצא מלא מלא ברעלים, הוא לא נותן לי את העצות הכי טובות בעולם. הוא משאיר אותי כואב ומכאיב, נמאס לי להיות כואב ומכאיב. אני רוצה לב נקי. אני רוצה ללמוד לנקות את הלב במערכות יחסים. הלב כל הזמן צובר רעלים, ואני צריך ללמוד איך לא לתת לרעלים האלה להסתובב בתוך המערכת, אלא ללמוד לתת להם לצאת, ללמוד לתת להם להשתחרר. הרעלים משתחררים כשהם לא יוצאים על בן אדם אחר וגם לא עליי, והם מקבלים את המילה שלהם, רעלים. כשאני סופג רעלים, אני צריך ללמוד להגיד לעצמי מילים, קיבלתי עכשיו רעל, הייתי בסיטואציה לא טובה, קיבלתי פה חץ של רעל. מה אני עושה? אני הולך לבכות. אני הולך לצעוק. אני הולך לעשות משהו שהוא יעזור לי לפלוט החוצה את הרעלים האלה.
אבל אני יודע שיש בתוכי כרגע רעלים והם צריכים לצאת. אני מזהה שרעלים עולים, אני לא מוציא אותם על הבן זוג שלי, לא מוציא אותם על הילדים שלי, לא מוציא אותם על ההורים שלי, לא מוציא אותם על עצמי, אני בוחר אותם. פשוט לפקוט אותם. או אני צועק אותם. אבל אני מזהה שיש פה רעלים שצריכים לצאת.